שימשיה. שימשיה. שימשיה! אתה לא קשוב! בבקשה, אתה מוציא אותי מדעתי. אתה תפוטר אם זה תלוי בי. אני הדוכסית ברברה, כן, חכמה, יפהפייה וכבירה, בלי שאתאמץ יותר מדי, העולם כולו קורע לרגליי, כשאני יוצאת אל השדות, הצרצרים שרים לי ציר ציר צור, כשאני נופשת בגבעות, הפרברים שרים לי פיר פיר פור. בדיוק השמש ברקיע זוהה, ובגללי המלך בכבודו מביע בשבילי כל מה שאבקש הוא רץ ומביא. כי כל היקום סובב סביבי. נכון, כל היקום